בשעה טובה מצאתם דירה ואתם מעוניינים לרכוש אותה. ההוצאה על הדירה תהיה לרוב ההוצאה הגדולה בחייכם. לכן, על מנת להימנע מטעויות, חשוב לבצע בדיקות בטרם נכנסים לעסקת מקרקעין, בטרם חותמים על חוזה מכר. הדירה יכולה להיות רשומה נניח בלשכת רישום המקרקעין בטאבו. יש להוציא נסח טאבו, זה האישור הרשמי, בו מפורטים הפרטים על הבעלים, הפרטים על הנכס, גוש, חלקה. לא בהכרח שהנכס רשום על שם הבעלים, ולא בהכרח שהדבר נעשה במזיד. יכול להיות שמדובר בטעות בתום לב, ויש לרשום את הנכס ראשית על שם המוכר. לאחר מכן צריך לראות שהנכס נקי משעבודים, שאין הערת אזהרה לטובת אדם אחר, שאין שעבודים נוספים. גם על כך ניתן להתגבר, אך צריך להתכונן ולהיערך לכך בהתאם. הנכס יכול להיות רשום במינהל מקרקעי ישראל, ואז יש להוציא אישור זכויות, יכול להיות רשום בחברה משכנת. לכל גוף וגוף יש את המסמכים המתאימים. עורך דין שבקיא בעסקאות נדל"ן ומקרקעין יעשה את הבדיקות האלה עבורכם, אך עליכם לוודא שהבדיקות אכן מבוצעות, והכי חשוב, שיהיה בהצלחה.